אני קראתי מכתב ששלחת לפני 3 שנים לעיתון. נו. בקשר לשיר בחי ישראל הרגיזו שמיים, השיר על מות הרצל. בחי ישראל הרגיזו שמיים, וישמע נהי העם, מינינו ישטופו, מינינו ילופו, נהרי נחלי דם. מה אחרתנו מוות, ותגזול נפש, הלך לפנינו, לפנינו העם. גזלת ולא חמלת, מים אני ואביון. נשמת, נשמת רוח העם. זה שרנו כשהרצל מת ונתן לנו לא אוגנדה כי עם ארץ ישראל, דווקא ארץ ישראל. איפה? ממי למדת את השיר הזה? מי לימד אותך את השיר הזה? זה כשהייתי עוד נערה.